רגע, רגע, אני צריך לקום, רגע. מה זה צריך לקום? לקום, טיטניק, זה, אתה יודע. יואו, טיטניק. מה קורה? קצת עצבנית. את? כן. נפתחה שם איזושהי שיחה, עליי ועליך, שכאילו יש תחושה שאנחנו ידידים. נו. מה נו? דברי, מקשיב לך. אתה חושב שאנחנו ידידים? לא. זה מרגיש לך ידידות? מה נראה לך, אני מחפש ידידות? יפה. וואי, קיבלתי כף על הפנים, איך ידידות? בהתחלה אני מבינה, זה היה נראה ככה, אבל עכשיו יש רגשות, משהו שלא חשבתי שיקרה. את שמחה שזה קרה לך? ברור שאני שמחה. יש לי רגשות שהם עצומים כלפי דודו. רוצה את דודו, רוצה להיות בקשר עם דודו, רוצה להמשיך משם לאיזשהו מקום איתו ביחד. את רוצה להיות אחת? באמת? כן. רוצה? כן. הגיעו ימות המשיח. נועה רוצה להיות אחת. וולקאם. אני מרגיש שאתה סוף סוף כזה... מפתחת, כן. תגידי, את כמה ככה ועשה ככה? אני מדברת איתך עכשיו על משהו חשוב. מה הקשר עכשיו איך אני קמה? אבל בסדר, הבנתי ש... בעיקרון יש לי אפו. שאני קמה בבוקר. בסדר, הבנו שאנחנו בעיניים אחת של השני, בסדר. אני ולפיד מסתכלות על השיחה של דודו ונועה, ואוכלות את הלב עם כפית. מה נראה לכם מדברים? על ההתפתחות מערכת היחסים, שהתחילה בהעלבות, פגיעות, מרירות. עכשיו נוצר love story, ואני יודעת שמבפנים היא רוצה, היה לה קשה להראות את זה. אם נועה תפעל מהלב, היא יכולה להיות האחת.